הטוויטר של הרב לייטמן, 30 בספטמבר 2019. אם נתאחד ונחסה באהבה מעל כל הפשעים, אזי השנה הקרובה תהיה טובה בעבורנו. עלינו להגיע לחיבור שכזה מדי יום, תוך התקרבות לבבית, נפשית, יומיומית, זה לזה. מאחל לכולם שנה טובה וכתיבה טובה בספר החיים. אנחנו נכנסים לשנה חדשה, מלכות חדשה, למערכת המנהלת אותנו ומקבלת מאיתנו אותות חוזרים. אם אנחנו מתקרבים, אנחנו יכולים להשפיע על המערכת הזו, ואז העתיד יהפוך להיות עלייה מרתקת עד לדרגת השגה אינסופית, להרגשה של נצחיות ושל מערכת הטבע הכללית. חברים, שנים לא פשוטות עברו עלינו. למדנו, ניסינו להבין איך ניתן לשנות את גורלנו. בואו נהפוך את השנה החדשה לשנת השגות חדשות, לשנה שבה אנו שולטים בעצמנו ובגורלנו, ואז נראה לפנינו עתיד נפלא ואת הדרך להתקרב אליו. בכוחנו להשיג את זה.